יופי. אז אנחנו בהקשבה מספר 3, הקלטה אמפתית. הקשבה אמפתית, אה, שבו אני אומרת, זה לא רק שאני שומעת מה שאומרים במילים, זה לא הדאטה רק, זה לא רק מה שאני רואה בעיניים, כשאני מנסה לראות את המציאות דרך העיניים של מישהו אחר, אני יודעת הרבה יותר, אני יודעת על רגשות, על הקשרים, על תחושות, על יחסים, זה הרבה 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 יותר מורכב. מאשר רק להקשיב למה שאומרים ב, אה, בטקסט הכתוב. ואז כשאני מצליחה לצאת, אני לא צריכה לגור שם, לא לעבור להיות שם כל הזמן, אבל רגע לאפשר לעצמי לראות את המציאות דרך העיניים של האחר, אז אני יכולה להבין הרבה יותר טוב מה עובר עליו, וכשאמרתי קודם, יותר ממה שהעיניים רואות, יותר ממה שהאוזניים שומעות, יש לי הרבה יותר מידע, אפילו לחלקו אין לי מילים, אבל אני מבינה יותר. הקשבה אמפתית הרבה פעמים מייצרת קשר רגשי מאוד מהר ומאוד מאוד חזק. כששלחתי אותם לעשות הליכה דיאלוגית בתיאוריה היו קוראים לה גם הליכה אמפתית, זה בדיוק זה, אני עושה שיחה ואני לא עסוקה בלהקשיב לעצמי בשיחה, זאת אומרת להקשיב למה הקולות הפנימיים שלי אומרים, אני עסוקה בלהקשיב לצד השני ולהבין באמת את מה שהוא מספר דרך נקודת מבטו או דרך נקודת מבטה. אז זה הקשבה אמפתית. בשביל להיות בהקשבה אמפתית אני צריכה לבוא עם לב פתוח. אני חושבת שאנחנו לא נוהגים בחברה שלנו להיות בהקשבה אמפתית ולפתוח את הלב, קודם כל כי זה נורא כואב. אם מישהו מביא משהו כואב, זה כואב לי, פתחתי את הלב, וכואב לי, לא בא לי שיכאב לי. הדבר השני, זה כשאני עושה לב פתוח, אז אני גם חשופה. זה לא רק הצד השני חשוף, גם אני חשופה ברגע שהלב שלי פתוח. אני אגיד שכשאנחנו עושים הקשבה אמפתית, הרבה פעמים אנחנו מרוויחים הרבה מאוד דברים, אבל כמו שאמרתי קודם, לכל הקשבה כזאת יש את התפקיד שלה, ולא תמיד זה הדבר הנכון לעשות. לפעמים דווקא הדבר הנכון הוא לסגור ולהגיד, עכשיו אנחנו רק נדבר נתונים, ורק נדבר אה, אה, דברים פורמליים. עכשיו אנחנו לא נתחיל להיסחף עוד פעם לשיח הרגשי, היינו בזה, או זה עוד לא מתאים עכשיו, אנחנו בוחרים, אנחנו נדבר על זה במפגש הבא, כשנדבר על 4 צורות של שיחה. אז לשים לב מתי אני פותחת את הלב, ואני מצליחה לראות את המציאות דרך עיני האחר. אני לא יודעת אם אתם מכירים, יש בחורה ברשת שקוראים לה, אה, אוי, ברח לי השם שלה, תכף יבוא לי השם שלה, היא בעיקר מראיינת הומלסים. יש לה קבוצת אתר פייסבוק, יש לה מור. מור שעל. ומה שהיא עושה, זה היא פשוט הולכת להומלסים בתל אביב, בחיפה, ומראיינת אותם, מדברת איתם. כמובן, אם הם מסכימים שהיא תשדר את זה, לא שומעים אותך, אלה. אני אמרתי, היא עושה מעבר, יש לה עמותה, היא רק כבר... יש לה מעבר. כן, שהיא התחילה, אבל היא התחילה ככה. בעיניי הדבר הכי משמעותי שהיא הביאה זה רגע את האפשרות של כולנו, שבשביל רובנו הומלסים זה משהו שאנחנו לא רוצים לראות, לא רוצים להתקרב. זה מרתיע אותנו, רגע לשמוע שיש שם בן אדם עם מחשבות, רגשות, רצונות, היגיון, צרכים, כל מיני היבטים שהחיים שלו התגלגלו והוא הגיע לאן שהוא הגיע. והמקום הזה הוא הרבה פעמים מתאפשר רק כי יש שם מישהו שהסכים לפתוח את הלב ולהסכים. לא צריכה להיות הומלסית, אני לא צריכה גם ללכת לפתוח עמותה לטובת הומלסים בשביל זה, רק להכיר את המציאות כמו שמישהו אחר מדבר אותה מתוך הסכמה להבין את זה. אז זאת הקשבה אמפתית. יש סרטון מאוד מאוד יפה ביוטיוב של ברנה בראון, עם כזה איור של מה ההבדל בין אמפתיה לסימפתיה, ממליצה לכם לראות את זה. זה מגיע עם כתוביות, גם בעברית, גם בערבית, אפשר לראות. הקשבה מספר 4, לאן עוד אפשר להגיע עם ההקשבה הזאת? אז הקשבה מספר 4 היא הקשבה מחוללת. מה זה הקשבה מחוללת? הקשבה שמייצרת משהו חדש.
משהו חדש שהוא נוצר, שאם לא הייתי בתוך התהליך הזה מסכימה להקשיב ולדברים חדשים, למציאות חדשה, לאפשרויות חדשות, לא הייתי חושבת על הרעיון הזה. הקשבה מחוללת יכולה להיווצר בתוכי, רק עם עצמי. הלכתי, ראיתי איזשהו סרט שמדבר על בית ספר בצרפת, הסתכלתי על הסרט ופתאום אמרתי לעצמי, וואי, זה רעיון טוב. מתוך זה צמח לי איזה רעיון למשהו שאני אעשה בכיתה או בבית ספר שלי. הלכתי לסיור השראה, הלכתי למוזיאון, פתאום עליתי ברעיון. היינו בשיחה ופתאום צמח משהו חדש. בשביל שיקרה משהו חדש, לא סתם איזה לא משמעותי. משהו חדש כזה, שברגע שעליתי על הרעיון או שעלינו על הרעיון בשיחה, הרגשנו וואו, איזה הרגשה טובה. זה לא רק הרגשה טובה של וואלה, עלינו על זה. איך עלינו על רעיון מבריק בול הרעיון שרצינו, לא רק זה, אלא מין תחושה של כן, ככה אני כשאני במיטבי. זה פעולה שאני רוצה לעשות, כי רק בשביל זה אני בעולם, בשביל להיות הכי טובה שאני יכולה, הכי מחוברת לעצמי, לערכים שלי, לשאיפות שלי, למי שאני רואה את עצמי כשאני במיטבי. זאת ההרגשה שיש הקשבה מחוללת ונוצר משהו חדש. בשביל שזה יקרה, אנחנו צריכים להסכים שיקרה משהו חדש. אם אני לא מסכימה, אם אני מגיעה לשיחה עם הורים או עם מישהו מהצוות, כדי לפתור בעיה, ואני כבר באתי עם הפתרון, וכל מה שאני עסוקה בה במהלך השיחה, זה להביא את הצד השני, להסכים שזה יהיה הפתרון שאני כבר באתי איתו מהבית. איזה הקשבה זאת תהיה בדרך כלל? נכון, הקשבה מאשררת. ואז גם אם אני עושה מניפולציה, הרבה פעמים אני שומעת מנהלים אומרים, או מורות אומרות, אני עושה כאילו, כי אני נותנת לה להגיד, זה שהיא תרגיש טוב עם עצמה, זה שהיא תגיד שאני הקשבתי ואני שאלתי, אבל באמת, כל מה שאני רוצה זה שהיא תגיע מנקודה A לנקודה B. זה הקשבה מאשררת, זה מניפולציה, לשים לב לזה. אם בתוך השיחה קיבלתי ידע חדש שלא ידעתי קודם, לא הבנתי אותו קודם, לא היה נגיש לי קודם, בגלל מסיבה רגשית, מסיבה ערכית, לא משנה מה, לא ידעתי אותו, אז אני בהקשבה מבחינה, כי למדתי משהו חדש על המציאות. אם הצלחתי להכיר עוד היבטים אצל אותו בן או בת זוג שלי, או באותה מציאות, שהם הרבה יותר מעמיקים, שהם נותנים תמונה הרבה יותר רחבה. הייתה לנו דוגמה אצל מנהלת כשדיברנו במפגש, היא אמרה, היינו בוועדת השמה כזאת, שכבר החלטנו על איזה נערה, היא מנהלת תיכון, שהיא לא נשארת ואנחנו, היא פורשת, אנחנו מפרישים אותה מבית ספר, היא לא נשארת, כבר עשינו מה שצריך, זו הייתה הסכמה בינינו. ואז בתוך השיחה איתה ועם ההורים שלה, עלה עוד משהו, פתאום ראיתי בעיניים משהו, או שמעתי או הרגשתי מתוך השיחה משהו על המציאות שלהם, וחשבתי שזה לא נכון, שחרר אותה, היא חייבת להישאר ולתת לה הזדמנות. ו, והיא שילמה על זה המנהלת מחירים מאוד גבוהים, כי הסגן שלה מאוד כעס עליה, והיה לה אחר כך, אבל שאלתי אותה, היית עושה משהו אחר? היא אומרת, לא, לא, אני לא יכולתי. זה הסיבה שבגללה אני מנהלת, בשביל שאני אוכל להשפיע על חיים, וראיתה פה הזדמנות לעשות את הדבר הכי משמעותי והכי נכון. אני מוכנה לשלם על זה מחירים, עשיתי את הדבר הכי נכון שהייתי צריכה לעשות באותו רגע, וזה הרבה פעמים רק אם הייתי נעולה ולא הייתי מאפשרת לדבר לקרות, אז לא היה קורה. בגלל שפתחתי את הרצון ובאתי עם נכונות שיקרה עוד משהו, או שהוא קרה תוך כדי, בזכות זה נוצר משהו חדש, ואני יצאתי בהרגשה מאוד טובה, ויצאנו עם פתרון שלא היה לנו לפני זה. אז זאת הקשבה מחוללת, אבל אני כן אגיד שהמשפט שאמרתי על החיבור למי שאני רוצה להיות, הוא קריטי. ולכן, כשאני אגיד בהקשבה אמפתית, אני יוצאת מעצמי ואני יכולה לראות את המציאות בעיני אחר, אני לא נשארת שם כי יש לי תפקיד, יש לי עבודה, יש לי משימה, יש לי מנדט, יש לי אחריות. אני לא שוכחת אותם, אני לא משאירה אותם בבית כשאני באה לעבודה.
אז האיזון בין לזכור מה התפקיד שלי, להיות מחוברת לעצמי למי שאני רוצה להיות, לאני המיטבי שלי, יחד עם זה להקשיב למציאות ולאפשר לרעיונות חדשים לצוף בתוכי, בתוך השיחה מול האחרים, זה מייצר תוצאות חדשות שהרבה פעמים הן התוצאות הכי מדויקות לאותה סיטואציה. בסדר? אז הקשבה מחוללת זה רצון ונכונות לתת מקום למשהו חדש ואולי לא ידוע לקרוא. כמה פעמים אתם מגיעים לפגישה, לישיבה, לפתרון בעיות, לשיחה, עם ראש פתוח של להגיד אני לא יודעת מה יקרה. תשאלו את עצמכם. וכשאתם עושים את זה, כמה פעמים אתם מרשים לעצמכם לדברים באמת חדשים לקרות, או שאתם נורא נורא נזהרים. דיברתי בהתחלה על מנהיגות נועזת, עם תעוזה. אז יש פה צורך באומץ, באומץ לב, בשביל שיקרו דברים חדשים. איך אני, בשביל שתהיה הקשבה מחוללת, אני צריכה לאסוף מידע והבנות של המציאות, לא רק שלי, אלא גם שלי וגם של האחרים, ולשים לב להרבה יותר, כי כשאני שמה לב להרבה יותר, יש סיכוי שיקרו דברים חדשים, כי יש דברים שלא ראיתי אולי קודם, שלא שמתי לב אליהם. אני צריכה להחזיק את עצמי כחלק מהסיטואציה, אני לא נפרדת, אני חלק ממה שקורה, ואז אם אני חלק ממה שקורה, אני חלק מהחברה הזאת, אני חלק מהחינוך, אני חלק מהבית ספר, אני חלק, וגם התלמידה במקרה הזה של הסיפור היא חלק, התפיסה הזאת מאפשרת לי לקחת אחריות שהיא גם יוצאת מעבר לאגו של עצמי. וגם זאת הזדמנות להפנות את המבט לעתיד, לשאול מי אני, מי אנחנו כבית ספר רוצים להיות, איזה מין בית ספר אנחנו, מה באמת מתבקש לקרות עכשיו שהוא הכי נכון ועמוק ומדויק לאיכויות שאנחנו רוצים להביא לעולם, ומה האפשרויות העתידיות הטובות ביותר במשאבים שלנו. אז איך אני מפעילה את צורות ההקשבה השונות? בשביל להיות בהקשבה מאשררת, בדרך כלל לא צריך הרבה, צריך להיות בתוך האוטומטים, ואנחנו בהקשבה מאשררת. בשביל להיות בהקשבה מבחינה, אני צריכה לשים לב איזה מידע ראיתי או שמעתי, ששונה ממה שבאתי איתו מהבית. מה הטיעון? מה האפשרויות שעולות כאן שלא ידעתי אותן קודם? אם אני רק ידעתי וידעתי וידעתי, אני במאשררת. אבל אם אני אומרת, וואו, אני לא ידעתי שיש אופציה כזאת, אז אני בהקשבה מבחינה. אם אני רוצה להיות בהקשבה אמפתית, אני שואלת את עצמי, זה הכל יושב, אתם זוכרים? בעולם הפנימי, בכוונה הפנימית שלי, אני שואלת את עצמי, איך המציאות נראית בעיניים שלה? כשמגיעה אימא עם ילד בוכה, שאתמול הוא חזר בוכה מבית ספר בכיתה ה', והלב שלה קרוע, אז לפני הכל אני אומרת, בואי, אימא, גם אני כשהילדים שלי חוזרים מבית ספר בוכים, אני נקרעת מזה. אני יודעת מה זה להיות אימא שהילד שלה, לא חשוב מה הוא עשה ואיך הוא עשה, נטפל בזה, זה לא בסדר או כן בסדר או בזה, אבל רגע מותר לי להתחבר לאותו אדם וגם להבין דרכו עוד דברים על המציאות של העולם, לראות מה המטרות, מה הדאגות, מה הצרכים, מה האילוצים, בסדר, מה האפשרויות שלו, מה המערכת, מה הסיפור שם, זה הדרך שבה אני מפעילה הקשבה אמפתית. בהקשבה מחוללת, אני רוצה שהידע שלי יהיה חלק מידע היותר רחב, ואני בודקת איזה אפשרויות צומחות. אני כל הזמן מחפשת אפשרויות, תובנות, רעיונות, חיבורים חדשים. לא חשבתי לחבר את זה לזה. וואלה. אז מה המצב העתידי הכי טוב שאני יכולה לדמיין עכשיו? בסדר? אז בהקשבה מאשררת יצאתי עם, נו בסדר, ידעתי מה כבר לא חידש לי כלום. בהקשבה מבחינה למדתי משהו חדש שמאתגר את השיפוטיות שלי, את ההנחות שלי, אם זה לא מאתגר אותם זה כנראה לא מספיק עמוק. בהקשבה אמפתית ראיתי והרגשתי את המציאות דרך מישהו אחר, דרך המשקפיים שלו, ובהקשבה מחוללת יצאתי מהאינטראקציה עם הרבה פעמים היי כזה, אנרגיות גבוהות, מין כזה, האוריקה כזה, תחושה של השראה, איזה אפשרויות חדשות, יש משהו, איזה תנועה פנימית שזזה, אפילו אם זה קטן, יש איזה תנועה פנימית שקרתה. בסדר? אז אני אגיד שאחרי החלק הזה צפינו באיזשהו סרט, קטע מסרט, ורגע בדקנו באיזה צורות הקשבה אנחנו מקשיבים, מה האוטומטים שלנו, איך הם פועלים וכולי. שאלות, תגובות, אמירות, משהו על הקשבה. 4 צורות של הקשבה. יש הקשבה שהיא יכולה להיות גם וגם?
כאילו, אתה יכול להיות... מצוין. צודקת לגמרי, טוב מאוד. אתם יודעים, בסוף העולם הוא לא מחולק לקוביות, קוביות, קוביות. נכון. תיאוריות, זה מה שתיאוריה עושה. הרבה פעמים תיאוריה עושה סדר, כדי שאני אוכל רגע לשים לב. כי הרי אמרתי לכם שהדבר הראשון שאנחנו עושים זה עוצרים את האוטומטים ושמים לב. אז אם אני שמה לב, זה ברור שבכל שיחה יש מזה, מזה, מזה ומזה. בסדר? אז אם אני שמה לב שעכשיו אני בסוג של הקשבה כזה ועכשיו אני בסוג של הקשבה כזה, הרווחתי את הידע ואת ההבנה, או להגיד לעצמי, וואי וואי, אני כל הזמן רק עסוקה, אני כל היום רק עסוקה בלאשרר לעצמי. לא עצרתי שנייה היום. בואו רגע, וגם זה עוד דפוס אפשר. אוטומטי יכול להיות כזה ששואל שאלות. כן, אז גם זאתי הערה טובה, אז רגע אני אסגור את התשובה לוורד, אז גם אנחנו כמובן נמצאים כל הזמן בתערובת של סוגי הקשבה, רק בשביל להבין את זה ולעשות איזה סדר לעצמנו, אנחנו מסדרים את זה בקוביות כמו בכל תיאוריה, אבל העולם כמובן שהוא תמיד מעורבב ומורכב וכולי. והדבר, תגידי עוד פעם, אלה מה שאמרת? אני אומרת שדפוס אוטומטי של אנשים גם יכול להיות זה ששואל שאלות. אז נגיד, כאילו, ואז זה לא בהכרח מאשרר, כן, ואני גם אז אוסיף קודם לזה כל, עוד דפוס קטן של ענווה. כאילו, המקום הזה ששואל אז שאלות הוא שתמיד כן, נמצא בצד אז של אני אגיד ענווה. שקודם כל יש לכולנו אוטומטים, הרבה פעמים נגיד אנשי טיפול, עובדות סוציאליות, יועצות, פסיכולוגיות, כל אלה שמגיעות משם, את מגיעה משם? אה, לא? לא. הרבה פעמים האוטומטים שלהם זה הקשבה אמפתית. דבר ראשון הם באמפתיה ואז נורא קשה להם נגיד לשים גבולות. הרבה יותר קשה להם לחתוך דברים, כי הם כל הזמן רק הלב שלהם יוצא לאנשים. אז לשים לב, לא משנה מה האוטומטים שלי, ואז לבחור באיזה צורת הקשבה אני רוצה להיות עכשיו. אני אגיד עוד פעם, אנחנו נדבר על זה במפגש הבא, מה יהיה הכי יעיל לי בסיטואציה הזאת. זה יהיה הדבר שאני מנהלת את עצמי הכי טוב דרכו. בסדר? עוד שאלות, הערות? אה, אה, משהו שהוא קשור אה, בהקשבה, אני הייתי מבחינה, בנסיעה, אספתי את מבחינה, הבנות מהחוגים. חשוב לקרוא את החומרים לפני הכל נמצא, שאני... הכל כבר נמצא, אז אני אגיד על זה שני דברים, הכל כבר נמצא בתוך הקבוצה, אני העליתי את כל החומרים לקבוצה, אפשר לקרוא אותם. הדבר השני, אוי, זה לא אצלי כי זה בתוך התיק שלקחתי, יש ספר, אם אתם רוצים לקרוא, של תיאוריה U, שקוראים לו היסודות של תיאוריה U, אני תכף אעלה, פשוט לא רציתי לפני המפגש הזה בשביל לבלבל, את הקישור למי שירצה לקנות את הספר, תיכנסו לאתר, תקנו אותו, תעשו איסוף עצמי, ואני אביא לכם אותו למפגש הבא שלנו. אז מי שירצה לקנות את הספר, אפשר לקנות אותו גם דיגיטלי, ואפשר לקנות אותו קולי, לאלה שאוהבים להקשיב. הספר הזה זמין. יש מאמרים, יש סרטוני יוטיוב של פרזנסינג שאפשר לאסוף. אני אעלה עוד סרטון אחד של פרופסור אוטו שרמר, שפיתח בעצם את תיאוריה U, שהוא מדבר על 4 צורות של הקשבה, שתוכלו לראות אותו שוב. אני שואלת אם מישהו מכם עכשיו יכול להגיד משהו מתוך למידה, דרך הקשבה מבחינה, משהו חדש שלמדתם, או דרך הקשבה מחוללת, משהו שאתם מבינים שאתם כבר לוקחים לעצמכם. דרך 4 צורות של הקשבה. אז אם מישהו, רבית. זהו, אנחנו כבר ככה לקראת הסוף. אני עשיתי הקלטה, אז אני אוכל להעלות אותה כן, ותוכלו. כן, הבנתי לפי השאלות המסכמות. סבבה. אה, הבנתי לפי השאלות המסכמות. כן. היי, נעים מאוד. אהלן. אז אני רק רוצה להראות מה הייתה המשימה שנתתי. קוראים לזה משימה אסינכרונית ראשונה, העליתי אותה בקבוצה, ומה שצריך לעשות זה בעצם, יש פה שני חלקים, חלק אחד, 4 צורות של הקשבה, כל יום. במשך 5 ימים, זה יכול להיות ימים ברצף ולא חייבים להיות ברצף בין המפגשים. רגע לעצור ל10 דקות, 5-10 דקות בסוף היום, באמצע היום, ולבדוק באיזה צורות הקשבה הייתי היום. כמה מתוך היום הייתי בהקשבה מאשררת, כמה הייתי בהקשבה מבחינה, כמה הייתי בהקשבה אמפתית, כמה הייתי בהקשבה מחוללת. כשאני למדתי את הקורס, לא סיפרתי פה, סיפרתי בקורס, עשיתי את הקורס רשת של האוניברסיטת, של הפרזנסינג, של היולאב, של MIT, וזה היה התרגיל הראשון שעשיתי, והייתי בשוק מעצמי, כמה באופן יחסי אני הרבה יותר בהקשבה מאשררת ממה שסיפרתי לעצמי
שאני נמצאת בה. אז רגע לעשות לעצמכם מיפוי, זה מאיר עיניים, והדבר השני זה רגע לבחור כל יום איזושהי אינטראקציה, לכתוב שיחה עם תלמידה על עמדת איחורים בשיעורים, ולעשות רפלקציה, איך נראתה, וזה ורד בדיוק מה שאת שאלת, איך נראתה השיחה הזאת. התחלתי אותה בהקשבה מאשררת, כי אמרתי לעצמי, אני כבר יודעת, מה היא כבר תגיד לי, היא כבר תספר לי את כל הסיפורים שהיא סיפרה עד עכשיו לכולם, ואז היא אמרה משהו, אז הבחנתי בהקשבה מבחינה בידע חדש שלא ידעתי קודם, וזה היה משמעותי, ואז הלב שלי נפתח, בסדר? כאילו לקחת כל אינטראקציה כזאת ורגע לפרק אותה, איזה צורות הקשבה שמתי לב שהייתי בהן בתוך האינטראקציה. ואז את הדבר הזה, את העבודה הזאת אתם מגישים לתיקייה, יש פה את הקישור לתיקייה, אני מבקשת שהשם של העבודה יהיה השם שלכם, כדי שיהיה לי קל לזהות מי הגיש מה, וזה יחשב בעצם המפגש האסינכרוני שאתם צריכים לעשות, אבל אני באמת ממליצה לעשות כי זה מאוד מאוד מעניין ומאוד מלמד על עצמנו. אמרנו שהמפגש הראשון זה רגע עצירה של האוטומטים, אז זה דרך לעשות עצירה ולהבחין רגע לגבי עצמנו, איך אנחנו עושים דברים שקשורים בהקשבה. יש, הנה אני